קוראים לי רוני ואני טוקופובית. מילה מאוד גדולה שרובכם בטח לא שמעתם עליה בחיים. טוקופוביה היא חרדה א-רציונלית עד כדי הימנעות מהיריון ולידה. ואחת מכל שש נשים סובלת ממנה. לטוקופוביה יש השפעה על רגעים קטנים שלא תמיד אפשר לצפות מראש. בפרויקט הזה החלטתי לחשוף כמה מהרגעים הפרטיים שלי. יום אחד, כשהייתי קטנה, אמא פתאום השמינה. אבא נסע כל הדרך עד לאמריקה והבטיח להביא לי מתנה מיוחדת. איכשהו פתח את התיק, ראיתי אותה. ברבי הריון, והיא נראתה בדיוק כמו אמא. זו הברבי הכי שווה שיש, כי היא הכי חדשה. וכל החברות שלי מתלהבות ממנה ממש. אבל כשהוצאתי את התינוק, נשאר לה חור גדול בבטן, ולא יכולתי להפסיק לחשוב. גם לאמא יהיה כזה? הייתי בת 18 כשהתגייסתי, ומיד עמדנו בתור לקבל זריקות מהאחות. כשהגיע תורי, התיישבתי בכיסא וחיכיתי במתח למגע הדקירה על האור שלי. האחות הסתכלה עליי מגבוה ואמרה, את חושבת שזה כואב? חכי חכי שתצטרכי ללדת. זה היה אחד הרגעים הצלולים בחיי. הריון כבר לא נשמע לי כמו נס יצירת חיים, אלא כמו גזר דין אכזרי שמחכה לי. בגיל 25, השעון התחיל לדפוק בקצב מהיר מתמיד. החברות שלי נראו לי כולן כמו עדר, תופחות אחת אחת, לפי הסדר. ורק אני לא שייכת למקצב הזה. אני לא רוצה את הדבר הזה בתוכי. המחנק השתלט עליי. הבנתי שאני באמת לא יכולה להתמודד עם החוויה הזו. אני לכודה בעולם בו אני נחשבת לאכזבה כאישה. בגיל מאוחר התחלתי לצאת עם בנים, ומהר מאוד נכנסתי לקשר רציני. אהבתי אותו, אבל פחדתי. לא יכולתי לתת לו לגעת בי. הוא לא החזיק מעמד, ואחריו עזבו גם אחרים. ובאמת למה שהסתפקו בי? איזו בחורה לא רוצה להיכנס להיריון?